הבוקר נעצר הלקוח שלי, שהוא אדם שכבר לא עובד בחברה של לב לוייב מזה כשנתיים. נמצא בתחתית שרשרת העבודה, איש טכני לחלוטין, לא ברור הקשר שלו לעבירות הניתנות. בית משפט מעריך היום מעצר על רקע העובדה שמדובר בפרשה ויש חשש לשיבוש הליכים. זה חשש שנראה לנו ארטילאי, לא ראוי במדינת ישראל לטעמנו לעצור היום, ובוודאי לכל כך הרבה זמן, חשודים רק משום שיש חשש ארטילאי לשיבוש הליכים. אנחנו מאוד מקווים שהימים האלה שבהם החשודים נתונים במעצר ינוצלו על ידי משטרת ישראל כראוי, כדי שאפשר יהיה לשחרר אותם הביתה ובקרוב. יש רושם שהמילה פרשה הופכת כל חשוד למי שעלול לשבש הליכים, מהלכת אימים על כולם, וחבל שכך. מדובר באדם שעזב את החברה לפני לפחות 8 שנים. לא היה בקשר מאז עם איש מהעובדים. המשטרה הודתה בחקירה שאין שום חשש קונקרטי לשיבוש, שום חשש שהתגלה. מדובר באיזשהו חשד כללי שרובץ על כל חשוד שמיוחסות לו עבירות כלכליות כאלה ואחרות. התפקיד שלו היה זוטר בחברה. אנחנו מאמינים שביום ראשון, במהלך הדיון הבא, החשוד ישתחרר. אנחנו סמוכים ובטוחים, אין נגדו באמת עילות שמצדיקות את המשך מעצרו.